אספר לכם סיפור. הייתי עכשיו באשדוד, סיפר איזה יהודי אחד סיפור, ושמעתי את זה פעם איזה הרצאה, היום הוא ככה סגנן את זה קצת אחרת. טוב, יהודי אחד הגיע, הלך בארצות הברית, קיצור, שיש שם אוטוסטרדות רציניות ביותר, מכוניות, נוסעות שם אוטוסטרדה נונסטופ. טוב, נוסע, והנה הוא רואה שם איזה יהודי אחד, הוא רואה שם איזה רכב נתקע עם פנצ'ו. טוב, זה אברך, יודע לתקן פנצ'ו, יודע לתקן, עצר. טיק טק, יאללה, שם גלגל, הכניס את הזה, חיבר את הזה, לקח את הג'ק, הרים את הזה, שם גלגל ספר, שיחק אותה. טוב, הוא חוזר לאוטו, הוא דופק לו בזה. כמה אני צריך לשלם לך? אמר לו כלום. מה זה כלום? מה זה, שיצר אותה? אמר, שמע, אני לא מוכר את המצוות שלי בכסף. עשיתי מצווה, לא צריך. הוא אומר, אני מכיר הרבה דתיים שכן לא מוכרים בכסף, לא מוכרים בכסף, אומרים שזה לא קשור, כן? צ'קים זה עניין אחד, והרצאה זה עניין אחד, זה לא קשור, כן? זה רק בא ביחד בגלל זה, אבל זה לא בשביל זה. קיצור, אמר לו, כמובן, זה הולך עם הרשיב והעיקר שלנו. וקיצור, הבייסאי, אתה יודע, זה מגיע, זה מחוץ לתחום, מה זה קשור, כן? זה עוד מצווה, לפרנס את הילדים, יש מצווה להגיד דברי תורה, ויש עוד מצווה לקחת צ'ק לבית, מצווה אחרת, זה צווי דין, שתי מצוות בפני עצמם, זה לא קשור אחד לשני בכלל. במקרה, מי שמרצה נותנים לו, מי ששר נותנים לו, כן? אבל זה צווי דין. טוב, בקיצור, מה שלא יהיה רבי סי, אמר, אני רוצה משהו, אפילו משהו קטן. טוב, אברך, אתה יודעים מה זה אברך, אתה יודע, אברך צעיר, אברך צעיר. צעיר לימים, התחתן בהתחלה. מה אברכים בהתחלה הצעירים רוצים? שמח את האישה. נכון, אברכים הצעירים בהתחלה, כל מאוויים זה רק שמח את האישה. זה כל מאוויים. זה מה הם רוצים בחיים. שמח את האישה, שלום בית וכולי. איפה שהוא הולך, מביא לה בורקס, הולך להלוויה, מביא לה תכריכים, כל מקום מביא לה דברים ככה, שיהיה לה נחמד בחיים, שיהיה לה יפה וכולי, איפה שהוא הולך, מביא לה משהו נחמד, טוב, מביא לה מוריי ורבותיי, טוב, הוא אומר, אתה רוצה באמת שמח אותי? שלח לי אשתי פרחים. משלוח, ככה, זה הכתובת שלי ככה, זה השם שלי וכולי, שלח לי אשתי פרחים לבית, ובשמי כמובן וכולי, שלח פרחים לבית. טוב, אמר לו, אין בעיה, אני אעשה את זה. ואין בצ'יק צ'ק, הצלת אותי כאן, הייתי צריך לתקע כאן עכשיו, ואומר, זה ארצות הברית, כאן זה מסוכן, וכולי, איך אתה יודע מה יש שם, בלגן, באוטוסטרדה, מסוכן, להתקע בלילה, הצלת אותי, תודה רבה, יצ'קוייך. טוב, בקיצור, יצ'קוייך או לא יצ'קוייך, כן, thank you for you, כן, זה אמריקאי, כן, thank you for you, כן, בהצלחה, good luck, כאילו, בישיבה, מזל טוב, בהצלחה. קיצור, רבי ישראל נסע הביתה, למחרת הוא מקבל זר פרחים ענק. סחלבים, משהו רציני, רציני. וכתוב שמה, זה זר פרחים ששלח הבעל לכבוד אשתו. ומאחור היה כתוב, וזה השובר שסגרתי לכם את כל המשכנתה. היה להם משכנתה של 100,000 דולר, סגרתי את זה, תודה רבה, תודה מראש, דונלד טראמפ. זה נאמר דונלד טראמפ, כן, כאילו, שאתה היה פה איזה טראמפ, כאילו, עצר כאן את זה. זה סיפור, מישהו אמר לי, הוא אמר שאמרו לו שזה התפרד, אני שמעתי פעם את זה, פחדתי לספר את זה, למה? כי זה נשמע לא אמיתי, כאילו. יכול להיות שזה לפני שהיה ראש ממשלה, הוא היה שהוא עשיר גדול, כן? יכול להיות שזה לפני, אבל אחרי זה פרסמו את זה, זה התפרסם בעיתונות האמריקאית, שם בעיתון שלהם, איך זה נקרא שלהם, ניו יורק טיימס, כן? ניו יורק טיימס, כן? שם התפרסם ניו יורק טיימס, כן? זה התפרסם שם, ושהוא ניו יורק טיימס, שטראמפ נתן דונלד טראמפס, קיצור נתן לאברך שטראקסר מרסן קראקסן נפקא מינה. כן, קיצור, זה הגיע ככה לאברך, סגר לו שם את המשכנתה, דבר שמבוא לעולם רבי ישראל זה. זה לספר לאנשים מה זה שכר של מצווה, מה זה לא שכר של מצווה, זה כלום, זה שום דבר, זה עוד כביכול הממתקים, הממתקים, זה בעולם הזה, שכר המצוות בעולם הזה אין. אומרת הגמורס, מסכת סנהדרין צדיק ו', שכר המצוות בעלמא דנלקא, אין שכר על המצוות, אין שכר על המצוות, אין. שלם על המצווה, אי אפשר לשלם על מצווה רבי ישי, שכר המצוות בעלמא דנלקא, אין שכר על המצווה, זה לא יעזור כשום דבר, שכר המצוות בעלמא דנלקא. אז ה-100,000 דולר הזה, זה הפיצוחים, זה אומר הנמי למלך על השמחה של המצווה, על המאמץ של המצווה, וכן רצו הדרך, עד כאן. עוד מספרים ממלך מרוקו, סיפור פורסם, שפעם אחת היה איזה אחד במרוקו, שהשכן שלו היה, השכנה שלו הייתה אחות של מלך מרוקו. ויום אחד, מלך מרוקו הגיע למכיר את האחות שלו, והיהודי הזה היה גר מתחת לאחות של מלך מרוקו. אז הוא ביקש אם יכול לו שמלך מרוקו ייכנס לבית שלו. טוב, נכנס מלך מרוקו והתחיל, ישב אצל היהודי בבית ודיבר איתו, ואז הוא סיפר לו שיש לי בר מצווה לילד. אומר, בר מצווה יפה, מה זה בר מצווה? מסיבה, נכנס למצוות, או מסיבה. I won't give something, אני רוצה להביא משהו. אז אמר לו, אחרי הפיחות זה 30,000 לירות, כי אתה יודע, אם התחלת, לא מסרבים לגדול, חבוד, טוב, קיצור, ערוץ צ'ק מלך מרוקו וכתב שם $500,000 והיא חותמת של המלך מרוקו.
חותמת של מטבוחה. חותמת של מלך מרוקו. טוב, הוא הסתכל היהודי, אמר, וואו, וואו, זה יותר מדי, מחילה. זה סגר גם את המשכנתא וגם את החניכי הישיבות שאני רוצה לבנות ליד הבית, כן? זה סגר את הכל, שתי קרוונים. סגר את הכל, סגר את הכל. אז הוא לא נעים לו, כן? אז אמר לו, הוא היה בטוח שהמלך חשב שככה נותנים בדרך כלל, ואז שהתברר שהוא עבד עליו, המלך יעשה לו, אמר לו, לא, סגיר, לא, זה יותר, זה עובר, זה יותר מדי. קיצור, הוא אומר, לא. תפס אותו השגריר של המלך, אמר לו, תרגע. זה הצ'קים של הממלכה, אין צ'קים פחות מזה. אם יש צ'ק שיוצא ממלכות מרוקו, צ'ק שיוצא מהמלך מרוקו, אין יותר פחות מזה. זה המינימום. זה בושה. זה בושה לממלכה להוציא צ'ק. צ'ק של הממלכה עם חותמת של הממלכה פחות מחצי מיליון. זה המינימום כאילו. זה שווה פרוטה כאילו. זה השווה פרוטה של ממלכת מרוקו עד כדי כך. לכן כן, לארג'ים ברוך השם, כן. לכן קניות לשבת 2,500 שקל. כן, למה שהבן שלהם מתחתן, שואל את האבא מה תיתן לחתונה, אמר לו, פרוטה חייתי ידיך, הוא משביע לכל חי רצון, צדיק אדוני, בכל דין לך, מה עשה, כולם, באמת, ככה. כל שבת 2,000 שקל, אין מה לחתן את הילדים, כן? אשכנזים, לא קונים 100 גרם בשר. עגבנייה וחצי, פעמים רגע, תסתכלו אשכנזי, יש לו 5 פרויקטים באזור, 100 גרם בשר, עגבנייה וחצי, הוא קונה את הקסקסים של הדגים. חבל, זה רק למרק. זה גם בריא טוב, זה נתקע טוב בגרון, זה בריא טוב. זה מה שהם קונים, ספרדים, אתה יודע, מגלחים את המדפים, מגלחים. הבעל והאישה, כן, היא שמה ומחזיר. אז אישה אחת הלכה לקניון. מה, בעלי היקר, אני הולך לקניון. אתה רוצה משהו? מה לקניון? מה? שלא תלכי לקניון. זה מה שאני רוצה, כן. אם אני רוצה משהו, שתפסיקי ללכת לקניון, שתעשי טובה, תפסיקי לשגע אותנו, כן. האישה הזה, יש לה, ברוך השם, משתבח שאולד, היד פתוחה, כן, נותנת, זה מביאה, והכל מצוין.